אביר, והלחימה שלנו היא שונה משל הגויים. שונה. וסבא שלי, הכרתם, שמעתם על סבא שלי ועל המשפחה שלי. אנחנו בעצם, אנחנו קרובי משפחה? אנחנו קרובי משפחה? אנחנו בדם אחד. אז זאת אומרת, מכיר אותנו, אנחנו דוחים ואתם דוחים. חברים דוחים. דוחים מדחדחים. מקטבים. אמרתם שסבא שלי זצ"ל היה חכם. ספר לי על סבא שלי. אברהם. כן. אברהם היה אדם חכם. היה איש כבוד. כל מה שהוא אומר, הערבים עושה ביניהם שביתת דשא, ואף אחד היה יכול להזיז את השני. ורוצה לאכול את השני, לשתות את דמו, אבל כל מה שהוא עושה, שביתת דשא, יש שביתת דשא. אז הוא היה חזק יותר מהם. חזק מהם, בשם. חזק בשם. כן, היה לוחם בשם השם. בשם השם. כן. זאת אומרת צדיק, אז הוא היה צדיק? צדיק, בטח. עבוד בברהם. כן. עבוד, אני מכיר אותה אישית. אבל סבא אברהם אני לא מכיר אותה. כן. אז זאת אומרת אבא שלי אתה מכיר באופן אישי. אישית. אז אתה מכיר את המשפחה שלנו. אנחנו משפחה אחת. כן. וגדלנו באותו בית אתה אומר. בית. שם הבית? בית אלדוח. בית אלדוח. בית אלדוח. כל שייך בית אלדוח. המסורת שלנו, באנו מאיפה, איך באנו לתימן? מאיפה? באסלה. מעטוף. כן. מעטוף. היה כולנו יחד בעטוף. כן. אחר כך, הלכנו כן. סנעה. כן. סנעה, שלח אותנו, שלח לוחדי, שיחלח חיילים ללחם, שלח היהודים. היה כהן ולוי, כולם על פיהם יאכול. אחר כך מת נהרג הכהן. ואחר לוי, אחר כך התדלדלו. כבר הפרדו. אנחנו היינו מחבן אישית. שלח אותם להגיעו עד צנעא. בצנעא באו להילחמו עם הערבים. כן, אז ירדו דרומה. היו כהן ונבי. כהן ולוי. הולכים לפי מה שאומרים, הכהן והלוי. הלוי נהרג. הכהן נהרג. אז הלוי כבר אין לה כבר
אחר כך התחלקו. אנחנו היו מחדל עצמו אישית, הדוחים. כן, צבי בן חכים, שלמה החכם. בהללים, אתה שמעת על הלל? כן, בטח. הללים היה במטוץ, מטוץ, ושמחים היו במקוורת. עכשיו המשפחה שלנו לחמנו גם עם נשק ובלי נשק גם, נכון? הראשונים, יכול להיות, כן. כן. אנחנו... אבל ידעתם, אמרתם, הלחימה שלנו שונה, משהו אחרת לגמרי משל הגויים, נכון? הנה עובדה של אברהם, הצבא אברהם. כן. למה חול. כן. תילה חול. כן. שמו שם בתלמיד שלו. כן. הייתה לה מכה כאן, אלף אותה. שמע והכיר באופן אישי את סבא שלי ואת אבא שלי וגדלנו באותו בית. ושסבא שלי לוחם וכל הערבים פחדו ממנו, הוא אומר. אבא שלי גידל אבא שלך. הוא לימד אותה תורה, חוכמה. אביר, הפירוש של האביר, הלחימה שלנו, אביר, פירוש חזק, אתה אומר חזק. ולחימה שלנו שונה משל הגויים. אביר זה, כן, אביר זה חזק. שישה אמרת, עבד הרחמן. כן. זאת אומרת, אברהם בן חסן. כן. הוא היה בין הגויים, אחרי שיעשו לו איזה משהו, איך קוראים לו? הלך עם אחד סייד. כן. יقول له السيد عيدروس מכיר אותו. כן. هذا لحضرموت. כן. حضرموت. حضرموت. هيا بحضرموت. כן. هذا الشامع يتلقى إذا هلخ. هو أسعد أطباق إنه عربي هيا. נכון. הוא נהיה שומר בסעודיה אצל המלכות של הסעודים וגם של עומן, אצל חמולה אל-כוויתי. ואז שמר על בריטים וככה גם כן הגיע לארץ ישראל לפני העלייה. אז סבא שלי, כן. זה היה איש תקיף, היה חכם, הכל וכל. הוא עשה שביתת נשק. יש לה כבוד קודם כל, כבוד השם. הערבים מעריכים אותו מאוד מאוד. אבא שלי אמר לי את הדברים האלה. אני לא מכיר את בן חסן, אבל יצחק בן חסן, מוסא בן חסן, אני מכיר. אני חושב שיש משהו, לפי דעתי, יש משהו שאני זוכר שהייתי ילד שהיו רוקדים על. היו רוקדים, עושים כל מיני תקנועות, בכל המערב. היו עושים את התנועות האלה, תוך כדי ריקוד. פה תראה, א', ב', י', ר', א', ב', י', ר', ככה היו רוקדים. وبهكم المراعم أحد بوناسي المهن علينا ندمه بس محاولوني بيبشو كل منظرين زين من الدم وبأربع مسوى